פטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, איזה ערב נפלא, איזה ערב מעניין יש לנו פה, תודה שבאתם, תודה. זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו בה, ובמיוחד בשבילכם, יותם זמרי! תגובה ראשונה שלך, יותם. לא הכינו אותי לנאום כזה של אלקין, אני באתי רגוע, אמרתי תהיה הצערה רגועה של בנט, נפתח רגוע. זה לא זאב, זאב היה, זה היה אלקין, אלקין לגמרי. תגיד לי, מי בעצם מנהל את משק המים כרגע? תזלזל, תזלזל, זה מהלך דרמטי. בבקשה. תכף נדבר על זה. אפרת שואה, מילדה סיימר, שלום. שלום, שלום, נהדר. תגיד לי, לך יש איזושהי הצהרה למסור פה לתקשורת עם הערב וערב? אני אמסור מחר ב-8 בערב. כי כבר אין 8 בערב היום, כבר לקחו את כל ה-8 בערב. מטורף לגמרי, ממש. מה את אומרת? אני אומרת שחתיכת ערב, יש לי תחושה שנדבר על זה. כן, בסדר. אוקיי, רבותיי, נמצא איתנו יהודה איזיקובי. ערב טוב, ערב טוב. איזה... ברוך השם, בסדר גמור. מרוב שהתכוננו לשידור, לא שמתי לב שנכנסת. מי אתה? תספר לנו את קורות חייך עד שהתיישבת פה בעצם. שעה או שעתיים? כמה זמן יש לנו כרגע? יש לך דקה. אוקיי, עורך בעיתון משפחה, עוסק בחיבור בין חרדים לתקשורת, קידום אייטמים וכאלה. וזה בגדול, ממש בקצרה, אלעד. וואלה, חרדי כאילו, זה מה שאתה... זה לגמרי. אם אנחנו שמים את זה בכותרת. רואים שהיה בסרט מטכ"ל. כן. חד הבחנה. ובפינת השמאלני המוכה והעמוקה נמצא איתנו איש הארץ, ג'וש בריינר. ערב טוב. ערב נהדר, היום הוא המכה, היום הוא המכה והמוקיע. היית אומר תמי דם נתניהו. הייתי אומר נרים כוסית מים על הערב הזה. אבל לא לדאוג, אני רואה שאתה בפאניקה, הנה. תמי דם? לא יודע אם תמי דם, אבל זה מכה לנתניהו. זה באמת מכה לנתניהו, זה לא מיכל שיר, איזה ח"כית מהספסלים האחוריים, זה איש סודו של נתניהו, מישהו שיודע מה קורה בבלפור. בואו, בקרש עם נתניהו כבר חודשים, עזוב, בואו, איש סודו, בואו, אתה יודע, הנה התחלנו. והוא רק שר המים פתאום, מי הוא בכלל? נכון, מגנט מנדטים, תראה, אתה צודק. בסדר, טוב רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, אנחנו פה בשביל להתחיל, קדימה. שרי, בשנתיים האחרונות ובמיוחד בתקופה האחרונה, אני מרגיש יותר ויותר שהשיקולים האישיים והגחמות של סביבתו הקרובה תופסים מקום מרכזי יותר ויותר בתהליך קבלת החלטות, שמשמעותן היא קריטית עבור מדינת ישראל ואזרחיה. כמי שצופה בתהליך המסוכן הזה ממש מקרוב, אני רואה איך השיקול האישי מתערבב עם השיקול הלאומי ואף גובר עליו יותר ויותר. אדוני ראש הממשלה, אני מכיר אותך היטב, ואני יודע שאתה צופה בנו כעת. אתה יודע היטב את האמת הפשוטה. אתה לקחת שוב משיקולים אישיים את כל המדינה, בפעם הרביעית לבחירות, מיותרות, תוך שנתיים. טוב, תראו, בואו, צריך להגיד את האמת. בסוף, הסיטואציה שבה בן אדם שעד לפני דקה היה שר מלא מלא אצל נתניהו, יש סעד על שולחנו, אכל מידו, עומד פתאום על הפודיום, היה שם דגל ישראל מאחורה? אחד, אבל. היה דגל. תלבלת היו ארבע. ופתאום הוא מסביר שכל השיקולים של נתניהו הם אישיים, והוא לא יכול להמשיך ככה יותר, וכל מה שהוא ראה בחודשים האחרונים, והוא עורק למפלגת הלוזרים של רק לא ביבי. רבותיי, אותי זה מגעיל, זה מעלה כבס. הבנתי את השמאל כשהם עשו את זה לאורלי לוי, בעיניי אני מרגיש היום את הדבר הזה של החבורת הריקים הזאת, אותי זה מגעיל, בבקשה. כן, בסדר, מגעיל, ואפשר להתווכח עם כל מילה בנאום של אלקין על השיקולים האישיים של נתניהו. היו לך 3 מערכות בחירות, למה לא ראית את זה? הכל אפשר להגיד, אוקיי? ונגיד. תגיד, אחלה. כן. בסוף, שתי בעיות. אחד, אף הודעה של הליכוד לא תצייר את אלקין כשמאל. לא משנה איך תנסה להפוך את זה. אלקין לא שמאל בשום דרך. דבר שני, גדעון סער לא עושה את הטעות של כחול לבן עשו. הוא לוקח פוליטיקאים. הוא לא לוקח רק חדשים, הוא לוקח אנשים שמבינים פוליטיקה, יודעים... הרי בוא נגיד לך ככה, אם זה... מוקדימה. נכון, וקדימה ניצחה, עזוב... אם אלקין היה מנסח את ההסכם הקואליציוני לכחול לבן, אוקיי? ויושב גנץ היה ראש ממשלה. אז אלקין פוליטיקאי מפחיד. יהודה. תראה, הסיפור הזה של חבר'ה של מהליכוד שבאים ומקימים מפלגה חדשה, זה לא חדש, אנחנו ב-20 שנה חווינו את זה כבר, זו פעם השלישית בעצם, וכל פעם הסיפור הזה... למה, היה קדימה ומה עוד? היה קדימה והיה את כולנו, שגם היה בעצם מסודה של מפלגת הליכוד, ובכל פעם הסיפור הזה הסתיים באותו צורה, המפלגה התפוררה והסיפור נגמר. חייב לומר שהפתיח של המפלגה המסוימת הזו הוא הרבה פחות מרשים, הרבה פחות מעניין,
ואני מאתר לעצמי שהסיפור הזה יסתיים באותה צורה. אני חושבת שיש פה חתיכת מכה על הליכוד עם כל הכאב שבדבר, לא בגלל שאלקין הוא נכס אלקטורלי, אני מזכירה לכם את הבחירות לעיריית ירושלים, ראינו שאין לו, זה לא נכס אלקטורלי, אבל יש פה מכה מורלית. אני חושבת שאלקין הוא לא פוליטיקאי, זה לא כוחו, הוא המוציא והמביא. ואני זוכרת שגדעון סער היה זה שאמר אז על מי זה היה, על צחי הנגבי. הוא אמר, זה אחת המכות היותר כואבות שהוא פרש לקדימה, בגלל שהוא המוציא ומביא. ופה הקושי האמיתי, חתיכת מהלך. ג'וש, כן. חד משמעית. קודם כל, אני מסכים עם כל מילה של אלקין הערב, כי הוא בעצם מאשר את כל מה שאנחנו אומרים כל השנים. נתניהו, מה שמעניין אותו זה רק טובתו האישית, רק המשפט שלו. הערב אלקין אמר... אלקין בעצם הוא ממלכתי, הוא טוב, הוא רק מעולה. אלקין אמר היום באופן... אלקין אמר היום באופן מפורש. והוא מכיר את נתניהו. והוא יודע מה הליך קבלת ההחלטות שלו. הוא אמר שני דברים. אחד, משפחת נתניהו, בלפור משפיעה על ההחלטות הגורליות של המדינה. הדבר השני שהוא אמר, שאנחנו הולכים לבחירות רק כי ראש הממשלה רוצה להשפיע. איך אתה יכול להאמין לבן אדם? מי יהיה רגע פרקליט המדינה? איך אתה יכול להאמין לבן אדם? רגע. ששנה שיקר אותם. אני לא יודע. שנה שיקר. תקשיב, אני לא... הרי שלא הגן על נתניהו. אני לא יודע. איך פתאום אתה מאמין לכל מילה? אני לא יודע. הוא לא יביא מנדטים, אף אחד לא יצביע עכשיו לשר בגלל אלקין, הוא לא מגנט, הוא לא קריזמטי, הוא לא שום דבר, אבל יש כאן פגיעה תודעתית ענקית בימין. אבל אם לא יצביעו בגללו, אז מה העניין? איפה הפגיעה? תקשיב, אני חושב שיותר... בסוף זה במנדטים. אנשים מבינים, אנשים שהתלבטו להצביע עם בנט או להצביע לליכוד, יצביעו עכשיו לשר. כי הם מבינים מה קורה פה, הם מבינים שקבלת ההחלטות פה... אז כן יצביעו לסער בגלל זה? קבלת ההחלטות פה, קבלת ההחלטות פה מונעת רק על בסיס אישי של אדם אחד, של נאשם אחד בפלילים. אתה יודע מה, בניגוד אליך, תקשיב מה כותב ציון אנוס, ריחה ואיתך. אכפת לי מי זה ציון אנוס, לא פגשתי אותו בחיים. שהוא גם מגושך, תרשה לי לציין שהוא מגושך. לא ראיתי אותו מעולם. כן, אתה חלק מגוש השמאל. עכשיו תקשיב, כותב ככה ציון אנוס. כבר שנתיים אלקין מתראיין כמעט מדי בוקר ברדיו או בתוכנית בוקר בטלוויזיה ומגן על נתניהו. מכחיש בתוקף שהשיקולים בנוגע למשפט או גחמות של משפחת נתניהו מובילים את ההחלטות של ביבי. ופתאום הוא מאשר אחת לאחת את כל הטענות נגד נתניהו. איך נאמין מעטה לאיזושהי מילה שיוצאת לו מהפה? קצת יושרה, אתה יודע מה? מפתיע אותי ציון שיש לו אושר. אני מאמין לו. זה פוליטיקה. אני מאמין לו. הוא מגבה, הוא מגבה כל מילה שאנחנו אמרנו. הוא תומך בנו עכשיו. התכלית לי, הוא שקרן או לא שקרן? הוא ראה שם את הדברים. אני שואל אותך אם מדובר בשקרן. הוא עכשיו השתחרר מהכבלים שהפולחן אישיות שאתם עשיתם פה בשנים האחרונות לבאדם אחד. שקרן? הוא שיקר כל השנים כנראה, כן? כנראה הוא שיקר. עכשיו הוא דבר אמת. עכשיו ממקדש השקר. כנראה הוא שיקר. עכשיו הוא לא מסתכל. כנראה הוא שיקר. די, ג'וש, תקשיב. אתם קניתם את זה, לא אנחנו. אני מבין את הנרטיב, אני מבין. אתה מבחינתך, גם אם ביבי יצא מהליכוד ויגיד שביבי משפיע על המדינה, בדיוק, אותו סיפור. היית אומר שכן. אין בעיה, הכל בסדר. אני ראיתי את השמחה שלך. איך האיש אתמול היה אויב שלכם פתאום היה אויב? נכון. אני אומר, אתה קרוב יותר למטרה שלך, אוקיי? אל תהפוך את זה לעניין של אמת, כמו שאלה הופכים לי את זה לענייני ערכים. אני לא... זה עניינים של פוליטיקה, הם רואים את הסוף של נתניהו מבחינת גיל, מבחינת משפט, והם אומרים, מי הבא שם? הייתה עוד הצהרה היום, קצת גדעון, הוא עדיין שואל פוליטי רציני מאוד, לקח את כל הפוקוס לבנט, אבל צריך לזכור שגם בנט הכריז היום שהוא מתמודד לראשות הממשלה. הוא היה עד לפני יומיים הכוכב עם 22-23 מנדטים, הכל התהפך עליו, בכל מקרה הוא החציר את זה הערב, בואו נראה קטע. הגיע הזמן לשינוי. נתניהו עטור זכויות, אבל ברגע האמת, בזמן שהיינו צריכים אותו יותר מכל, הוא פשוט לא היה. עלינו להודות לו על שנים של עשייה, אך צריך להתקדם הלאה. זה בטח לא הזמן לעוד מפלגות שקמו רק כדי להגיד מי לא, במקום להתוות דרך של מה כן, לאן אנחנו צריכים ללכת. ישראל חייבת מנהיגות חדשה. לכן, הערב, אני עומד פה בפניכם, אזרחי ישראל, ומודיע שאני מתמודד לתפקיד ראש ממשלת ישראל כדי להביא סוף סוף את השינוי. אוקיי.
בנט מכריז, הוא רוצה שינוי. אפרת, בבקשה. אני חושבת דווקא, אני אהבתי מאוד את הנאום שלו, היינו צריכים לפתוח בו. אני חושבת שהוא עושה פה, יש לו חתיכת אתגר, כן? נוצרו לנו פה 50 גוונים של ימין, הוא חייב לדעת לבדל את עצמו. ואני חושבת שהאתגר שלו, זו גם ההזדמנות שלו. והוא עושה פה מהלך מדהים. פעם אחת הוא שובר את הדיכוטומיה הזו של כן ביבי, לא ביבי, מהלך מאוד נכון, ומייצר בעצם סדר יום חדש. לפני שיהיה לנו פה מאבק על הבחירות עצמה, מי יהיה ראש הממשלה, יהיה פה מאבק על סדר היום, והוא התחיל הערב. והסדר היום שהוא מציע זה כבר לא כן ביבי, לא ביבי, אלא טוב או רע, כן או לא. ואני חושבת שיש לו פה בידול נכון ויש לו כוח עצום בעשייה מהמדבר האופוזיציוני. הוא גרם פה לתנועה, אי אפשר לקחת את זה ממנו, גם לא אלקין יכול לקחת. אני חושב... האמת שכן, כן, זה היה נאום חזק. יפה. ג'וש. אני חושב בדיוק ההפך מאפרת, לא אתם צריכים לשדר את זה, כי זה פשוט לא מעניין. אני לא יודע למה היה צריך את הדבר הזה, הרי היה ברור מאליו שהוא... למה לא מעניין? לא מעניין, קודם כל היה נאום לא טוב. היה נאום לא טוב. למה? היה נאום לא טוב. למה? אנחנו מכירים את בנט, זה לא מהנאומים הגדולים שלו, הוא בדרך כלל הרבה יותר קולח, הרבה יותר קריזמטי. הערב הוא כאילו היה לו איזושהי משקולת הרגליים. הדבר השני שאני רוצה להגיד, זה שהנאום הזה לא חידש שום דבר. אנחנו כבר יודעים שבנט רוצה להיות ראש ממשלה, הוא כבר הצהיר את זה כמה וכמה פעמים, הוא לא אמר את הדבר המשמעותי שזה מה שחיכו. אני לא אלך עם נתניהו. אבל הוא לא אומר את המדיניות שלו. וזה מה ששר כן מוכן להגיד. ובגלל זה, בנט עדיין בהלם מההצעה של שר שבוע שעבר. אני מאוד אהבתי את הנאום של בנט, אני חושב שהיה מיותר אבל. זאת אומרת, מה זה להכריז? בוא, אנחנו לא בשיטה נשיאותית, שעכשיו אם אתה מכריז, אני יודע שאני אשים את הפתק שלך, אבל אני חושב שזה היה נאום טוב. ג'וש אמר שזה נאום משעמם, ואתה צריך להבין, שום דבר לא נמדד לפי באמת מה אומרים או מה מציעים. יש רק שאלה אחת. אמר לו יישב עם ביבי, או לא אמר לו יישב עם ביבי. כל עוד הוא לא אמר לו יישב עם ביבי, ולא תקף את ביבי כמו שאלקין עשה, זה לא מעניין, זה מיותר, ולא נשדר את זה. אפילו רביב דרוקר, אתה יודע, בפרשון שלו לנאום אמר, נאום פתטי, מלא היה אומר שלא יישב עם ביבי. אשכרה? משהו כזה, במילים האלה, צריך להפוסטי במילה. אגב, עשו לו בדיקת עובדות? עשו לאחרים, אבל אמרו שעשו לאחרים, אבל. לא, לא, אבל הצירו בהתחלה. לאלקין עשו? שאם יהיה, אני לא יודע, לא ראיתי. סיפור לי כל איזה בדיקת עובדות, זה לא בדיקת עובדות, זה הבעת דעות. אני רוצה להגיד משהו, מה שאמרת, השאלה המרכזית היא לא מה שיותם אמר, אלא אם ידברו על הנאום. ואף אחד הערב לא ידבר על בנט, ידברו אך ורק על אלקין. ידברו אך ורק על ביבי. בגלל אלקין. אני ממש לא מסכימה איתך. אני חייבת להגיד שזה בדיוק העניין. איזה יופי, לא מדברים כן ביבי, לא ביבי. יש לנו פה סוגיות הרבה יותר חמות על סדר היום. בעיניי זה מה שקנה אותי. לא, זה לגמרי. זה, אגב, את חיה במדינה ששלוש מערכות בחירות הלכה על ביבי, לא ביבי. ולאן אנו באים? ולאן הגעת? סליחה, סליחה. אני אעזוב שנייה את הנאום, כן טוב, לא טוב, ואני אתמקד שנייה באיש. לפני שנתיים, האיש הזה הקים את מפלגת ימינה. תקופה קצרה, ממש אחרי שהוא הקים את המפלגה. טוב, הוא הקים כל כך הרבה מפלגות בשנים האחרונות. הוא הגיע לאירוע, איזשהו כנס ביטחוני, ניגש למראיינת שם דנה וייס, ונשק הלחייה. מסתכל במבט כזה, אתה אדם דתי עם כיפה, מה? אני כבר לא שייך למפלגה הדתית ההיא, אני לא מדויק במילים, אבל זה הרעיון שהוא אומר. בן אדם שבוחר ומוכר את העקרונות שלו, לפי הצרכים הפוליטיים שלו, יש לי בעיה איתו. וואלה. פגשנו פה כמה. רק בגלל זה אני אוהב... לא בנשיקה באיזה כנס, מכירת עיקרון פוליטי באיזשהו החלטה פוליטית? אדוני, בשבילי ערכים דתיים יותר חשובים פוליטיים. זה למה אני אוהב שיש פה חרדים בפאנל הזה, שאני שומע דברים שאני לא שומע בשום מקום אחר בתקשורת. סיפור מוכר, מה זאת אומרת? אני לא זוכר. היה סיפור לחיצת היד וזה, זה לא... יכול להיות שהיה לחיצת... נשיקה לא שמעת. תגיד לי, נשיקה נפתחת. נדלשת. רגע, שאלה. שיניתי דעתי, כן. אתה בבחירות הקרובות באיזושהי רשימה? אני לא. לא, הוא מחר מוסר הצהרה, מחר בבוקר אנחנו... לא נראה לי. לא נראה לי, יש כבר ספקנים. רגע, זה שאלה יותר מעניינת. האם תהיה ברשימה שהיא לא תחת נתניהו? תקשיב, האמת שגדעון סער רוצה לשריין אותי, אבל לא נראה לי שאני אלך. רבותיי, יש סקר של ערוץ 20 היום, אני מבקש להראות לכם את הנתונים של הסקר, בבקשה. אפשר קונטרול? כן, תראו לנו את ה... אם הבחירות היו נערכות היום, לאיזו מפלגה הייתם מצביעים? הליכוד במקום הראשון עם 28 מנדטים. במקום השני, תקווה חדשה בראשות גדעון סער עם 17 מנדטים. ימינה עם 14 מנדטים, יש עתיד עם 12, הרשימה המשותפת עם 11 מנדטים. יהדות התורה, 8 מנדטים, ש"ס, 7, כחול לבן, רק 6 מנדטים. גם ישראל ביתנו ומרץ עם 6 מנדטים, רשימה בראשות רון חולדאי, 5 מנדטים. לא עברו את אחוז החסימה, העבודה, גשר, הבית היהודי ועוצמה יהודית. 42 ועוד 15.
זה 57. אז 57 לגושה ימין חרדים בנט. אוקיי, יהודה, כן. תראה, קודם כל הנתון הזה הוא מטריד ומדאיג. אגב, רק צריך להזכיר שזה לפני ההתפתחויות הערב, כן? זה סקר מהיום, כן. עכשיו, אני רוצה לומר משהו בנוגע לגדעון סער. בסופו של דבר, הוא התחיל באיזושהי נקודה מסוימת, וזה הנקודת ה-C. מכאן אנחנו מתחילים לראות מגמה של ירידה, וככל שהדברים מתנהלים כבר מההיסטוריה שאנחנו כבר מתנהלים... לא, אבל הערב הוא הביא הפתעה. הוא הביא הפתעה. הוא הביא הפתעה. אני עדיין חושב שגם המספרים הדרמטיים, לא מדובר פה בקריזמטים ואנשים שממגנטי מנדטים, אני לא רואה פה איזו דרמה גדולה. אני חושב שהתוצאות יהיו שונות בתכלית מהסקרים האלה. זה ברור. אני יושב מול הסקרים בימים ושבועות האחרונים, מאז שגדעון סער הביא את השתייה שלו, ואני... לא, אני אגיד לך למה. כי אני עצוב. אני מסתכל על הסקרים האלה ואני אומר, בונה, יש פה ממשלת חלומות שאפשר להקים, לקדם רפורמות במשפט, לשנות דברים מהיסוד, אוקיי? ואם כבר מדברים על אספירציות פוליטיות, כל מי מהמפלגות האלה, שיפסול מפלגת ימין אחרת, אוקיי, על ביבי או לא ביבי, הוא פושע. הוא פושע, אני אומר לך, לאידיאולוגיה הימנית. אני באמת עצוב שאני רואה את ממשלת החלומות מול העיניים, והיא לא תתממש. אני חושב, זה מה שקורה אגב, כשביבי הוא מבחינת הרבה אנשים הימין. אבל נתניהו לא בהכרח הימין. ברור, גדעון הוא הימין. לא בהכרח הימין. ברור, גדעון הימין. הנה, בבקשה. כן. אל תיבהלו. הם מסבירים לנו מה זה ימין. זה דבר נפלא. לא להיבהל. אתם מסבירים לנו מי הוא ימין. לא להיבהל. הוא ויתר על הסיפוח. בדיון הזה מדברים רק אנשים ממעל 20 במנדטים. אתה יודע מה זה מזכיר לי? נו. את מלחמת לבנון השנייה, שעשו איזה מבצע בבעלבק. נו. בעורף האויב, והיה איזה משהו, כאילו חטפו אנשים שהם דרדלה. מהבית חולים שם. אבל זה בדיוק זה. זה בדיוק זה. לקחו מישהו שהוא בעורף, בעורף של הימין, בעורף של הליכוד, בעורף של משפחת נתניהו, בעורף של בלפור, אלקין, ולקחו אותה לסער. אתה עדיין עם אלקין. כן, זה מבצע תודעתי. אני חייבת לשאול אותך, למה ספרת את בנט עם ביבי? למה לא? זו שאלה. לא, למה כן? כי הוא לא פסל אותו. הוא לא פסל אותו. חברים, אתם מפספסים פה בגדיים. אנחנו בימין, יש לנו לויאליות בימין. אנחנו פה בערוץ 20, אפשר להגיד את האמת פה. חברים, בואו נקרא את המפה נכון, בצורה מדויקת. כל הרעיון של לא ביבי כן ביבי, הוא בעצם הופך להיות ניטרלי. אוקיי? המדיניות בלי חרמות שלו... הוא לא ליברמן, הוא. רגע, שנייה. אין לנו יותר, אין, החרדים כבר לא לשום אוזניים, ליברמן כבר לא לשום אוזניים. מי אני טועה? החרדים? אם החרדים הולכים עם סיר שר, הוא מקים את הממשלה, או, טועה לגמרי. אוזניים. לא, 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 לא. ברור. לא, זה עדיין, הם רק אחר כך יבואו, ובהתחשב בתנאים מסוימים ותלוי מה יהיה. ברור שהם לשום אוזניים. אי אפשר להקים פה ממשלה בלי בנט, אוקיי? ולא מה שחשוב זה הכוח האלקטורלי, אלא הכוח הטקטי. ואל תזלזלו בו כל כך. הדבר אולי כן טוב שקרה לבנט מבחינת סער, זה שקמפיין השתייה של נתניהו, הוא כבר לא יוכוון לבנט. זאת אומרת, בנט הוא מבין שהוא צריך ללכת איתו ביחד, וגדעון סער יהיה על הכוונת. לא, מה קורה? יש לנו עוד משהו לפני שאנחנו עוברים לפרסומות. אולי משהו שעקיבא אלדר כתב היום, אנחנו יכולים לראות. הוא כתב שהוא גם מעדיף את סער על פני נתניהו. יש? אין. טוב, עוד אחד, השמאל בעצרנו, בקיצור. בואו נצא להפסקת פרסומות, יש אחרי זה, יש לנו קורונה, הולכים לסגר, רבותיי, תתאפסו, מה קורה לכם? אנחנו אוהבים, ביי, להתראות דקל. תודה שתדעתם אלינו, אנחנו הפטריוטי ב-9 עד 10, ובואו נדבר קצת על הקורונה. הולכים לסגר, עוד לא ברור מתי זה יהיה, מיום שישי או מיום ראשון, בואו נתעדכן. ברור מאליו שנקטנו בצעדים הנכונים שסגרנו את השמיים מבריטניה ומיתר העולם. ברור מאליו גם שנקטנו נכון כשאנחנו מחייבים אנשים ישראלים להיכנס למלוניות. וברור מאליו שגם אנחנו נקטנו בצעדים הנכונים כשאנחנו מבקשים להתחקות אחורה לאנשים שהיו באנגליה או במדונות הנגועות. ועם זאת, כרגע אנחנו צריכים להניח שהנגיף מתפשט כאן. החדשות הטובות הן לפחות על סמך הערכות של החברות שמספקות לנו חיסונים, שהחיסונים הללו בסבירות גבוהה, אבל לא מוחלטת, מטפלים בנגיף. את זה נדע רק בעוד כמה ימים. אין לנו ביטחון שכך יהיה, אבל ההסתברות היא שכך יהיה. אנחנו צריכים להמתין כדי לדעת את זה. זה לא משנה, זה רק מחזק את מה שאנחנו דנים בו כרגע. דהיינו, לקדם מהר מאוד את החיסונים שלנו, שהם כרגע המהירים ביותר בעולם, ביחס לאוכלוסייה, ובמקביל להגביל את תפוצת המחלה, גם של הנגיף הקודם וגם של המוטציה. טוב, חבר'ה, בואו נתחיל מהבשורות הטובות. אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסון פר מיליון נפש. מקום ראשון בעולם. לא מספיק שישראל זה נס, שחזרנו לארצנו והקמנו אימפריה ועושים פה שלום עם מדינות ערביות. אנחנו הראשונים בעולם. מה תגידו על זה? ג'וש, מה תגיד על זה? שביבי הוא האלוהים.
ביבי הוא המשיח שלנו, אני קורא לכולם. תמשיך. גם עכשיו, פתק אחרי פתק. מחל, מחל, מחל. בראשות בנימין ושרה נתניהו. תקשיב, אם אתם לא חותכים את הקטע הזה, ומוציאים אותו מהקשר, ושמים אותו כפרומו לכל תוכנית בערוץ 20, אתם פתטיים. תקשיב, אני גם באולפן הזה אמרתי כמה פעמים, אני סומך על ראש הממשלה בכל מה שקשור לנו. באמת, אין לי... לא, דיברת על מלחמות. א', כי אין לי ברירה. דיברת על ביטחוני. גם פה, אין לי ברירה. אבל פה, א', כי אני גם לא מבין בעניין מלחמות וביטחון. לדעך ששר היה מביא את החיסרונים ביותר זול. שקל 90 הוא היה. אבל אני מאוד מתוסכל מהסגר הקרוב, ואני אגיד לך גם למה. למה צריך לסגור את מערכת החינוך? למה צריך לסגור את הגנים? למה אנחנו עכשיו צריכים להיכנס לחודש שלם, שאנחנו אין לנו שום מושג איך לתפקד בו? זה נורא פשוט. כן, למה? כי התחלואה עולה. תקשיב. התחלואה עולה, כי אנחנו כבר 3,500 נדבקים ביום. למה? כל מומחה רפואי אומר לך, ההדבקה בגני ילדים אפסיים, ההדבקה בכיתות הנמוכות אפסיות, למה אנחנו... זה לא בטוח, אבל... נמוך מאוד. טוב, בואו רגע נראה, לפני שאנחנו ממשיכים מה משרד הבריאות בגדול דורש, סקר של 3 שבועות, סגירת כל החנויות והמסחר, הגבלת מרחק עד 1,000 מטר, סגירת כל מערכת החינוך. קודם כל אני אגיד לך, ג'וש, אתה יודע, זה קצת כמו במסע ומתן, משרד הבריאות תמיד מתחיל להגיע הכי גבוה שלו, בשביל שיהיה לו מה לשחרר טיפה. אז אני לא בטוח שגני הילדים יסגרו כל כך מהר, וכן, ינון צודק, אנשים ימותו, זאת אומרת, לא אומרים את זה מספיק, אם לא יהיה סגר, יותר אנשים ימותו, זאת המשוואה, אוקיי? בטח אם יש חיסונים, לא, אני אומר, אם לא היו חיסונים, ג'וש, אם לא היו חיסונים, אני מסכים איתך, זה בעיה, אבל יש חיסונים, זאת אומרת, חבל לחטוף את הכדור האחרון, זה כן, אבל מה שהדהים אותי היום, שאני שמעתי דיווח של נדב ויעל, אגב, שמדווח הרבה לקורונה, ואומר שהגן הזה בכלל התחיל, הוא אומר ככה, אצל ישראלים שהיו, כן, ככה, זה הניסוח, ישראלים מהצפון. אחר כך, כן, ישראלים מהצפון, שהגיעו מחול, אוקיי? טורקיה. ולא שמרו בידוד. אתה יודע, אני זוכר את הדיונים פה על אומן. אתה יודע, אני זוכר את הדיונים, כמה דיונים על אומן היו פה. תחנו את המדינה, כותרות. הגל הזה התחיל בצפון ומטורקיה, וכולם ידעו את זה. ואף אחד לא דיבר איתך, גם דובאי. אומר לך בצער, אתה תותח. גם דובאי. תראה, אלף כול, אמרת שזה בשורות טובות, את צודק, אבל הצרות החדשות משכיחות את הבשורות הטובות, ותבינו משהו, המוטציה הזאת, והמוטציה החדשה, גורמת בשום מקום לאנשים להיכנס באמת לתחושה שהסיפור הזה לא הולך להסתיים. אנחנו תמיד יהיה במרדף של מי יודע מה הדבר הבא, והמדינה צריכה להתחיל לתת דגש על הנושא הנפשי. אנשים נכנסים פה לסטרס ול... אני אומר, צריך לתת על זה את הדגש. ודבר שני, ואני מסכים פה עם ג'וש, מערכת החינוך, כמי שכבר דיבר עם לא מעט רופאים ואנשים מקצוע, צריך להשאיר את מערכת החינוך פתוחה. אוקיי, טוב. אני רוצה להתייחס לשני דברים. פעם אחת, למה הגענו לנתוני תחלואה כאלה? למה? זה נכון שעכשיו צעד הוא... התפתחו את השמיים. הסגר זה צעד אין ברירה. למה? כי היה לנו מחדל בנתב"ג שערורייתי מאין כמוהו. כי היה לנו מדיניות של אכיפה הזויה לחלוטין ולא אחידה. כי היה לנו זיגזג בחנוכה. אז עכשיו, כשהגענו למצב הזה, באמת אין ברירה. אין ברירה אלא לעשות סגר רגע, אבל עוד דבר לגבי החיסונים, באמת אחלה בשורה ומרגש מאוד, ובאמת ביבי מלך ישראל, אבל לא להיכנס לשעננות, אני שומעת קולות אחרים מהשטח, יש פה קופת חולים, אני אגיד את השם שלה, פתחה תחנה אחת ויחידה. אגבי, למה לא? לא, אני לא אומרת ככה, מה? לא משנה, תחשוב אתה מי מהן. אז אני חושב משהו כללי כזה. שמעתי היום את קופות החולים אומרות שהן לא ערוכות לחיסון להמונים. צריך להתעורר פה, זה פרויקט לאומי מטורף כי הנתון הזה לא יישאר. אני שמעתי יותר מ-20 אנשים, באמת, בדקתי זה, שקבעו תור לחיסון, אוקיי? לשבוע הבא. באפריל. לא, לשבוע הבא. ואני שמעתי כאלה באפריל. זה נורא, תקשיב, נכון, לא, אני אסביר לך, אבל. אני מכיר אנשים שכבר התחסנו. תקשיבו, זה עניין לוגיסטי. יישובים קטנים בבעיה כרגע. נכון, נכון. אי אפשר להעביר את המגשים, עדיין לפצל אותם, שיוכלו זה יפתר. שקף כמה ימים בודדים. הערה שאמרת על נדבג, אני חייב להעיר עליה, ואלרואי פרייס אמרה את זה, וכולם מתעלמים מזה, אוקיי? לא, היא אמרה, שאלו אותה, למה לא מקימים תחנות בדיקה בנדבג? והיא אומרת, את רוב החולים זה לא יאתר, אוקיי? זה לא יאתר. כי בשלבים הראשונים, ונדבקים בטיסות, זה לא מאתר אותם. אני לא אגיד עוד. אני רוצה לתת לחברי פה להוסיף. כן, אני אומר... יהודה איזיקוביץ', בבקשה. ברגע שאנחנו נצליח למגן
או לחסן את שכבת הגיל המסוכנת, זו שמ-60 ומעלה, בעצם בגדול, הסיפור הדרמטי מאחורינו, והדבר הזה כבר קורה, הנה אבא שלי בן 70, מחר הוא מתחסן בעזרת השם. שכוח, זל טוב. כן, וזה בבית שמש אגב, והדבר הזה קורה, והדבר הזה... חבר'ה, הולכים פה לפרויקט לאומי מטורף של חיסונים. אני לא רואה אבל להרקות, ינון, אני לא רואה להרקות ואני מוטרדת. ובעזרת השם אני מקווה שאנחנו נהיה המדינה הראשונה בעולם שיוצאת מהקורונה. אני רוצה להגיד שני דברים. אמן, אמן, אמן. אמן, הלוואי. קודם כל, ההורים שלי התחסנו הבוקר, שניהם, יחסית חלק. באשקלון, הדבר השני שאני רוצה להגיד, נוגע לחרדים ולערבים. הייתה פה בעיה. אנחנו לא, הממשלה לא רצתה לאכוף את הסגר כמו שצריך, שהיה התפרצות תחלואה במגזר החרדי, והיא לא רצתה לאכוף או לא יכלה לאכוף את הסגר ואת הערים האדומות במגזר הערבי, ועכשיו הציבור הכללי משלם את המחיר. ג'וש, השאלה אבל אחרת במגזר הערבי, ואני שואל, אני לא אומר, רוב השמועות אומרים על חוסר קיום של הבידוד, אוקיי? לא, לא, אבל ג'וש, סליחה שאני קוטע אותך, אני צריכים גם לסיים. שאלתי את הפרויקטור נחמנה שאת השאלה הזאת השבוע, זה לא רק אצל הערבים והחרדים, זה מפוזר בכל הארץ, זה פשוט לא נכון. עכשיו, ברור, אבל איפה זה התחיל? אבל היו הרבה שבועות, בואו נמשיך. כולנו שמענו ח"כים בפרסה שמדברים על כך שחייב בחירות לפני שהחיסונים יעבדו. כי זה נקודות זכות לראש הממשלה. וכשאתה מסתכל עליהם, אתה אומר, האנשים האלה זויים, הם מסוכנים בימו ידיהם, הם חותמים עכשיו תעודת פטירה לאנשים בשביל רווח אלקטורלי. טוב, מה שאומרת פה חברת הכנסת לוי, שכל הנושא הבריאותי נכנס פה כמובן לתוך הנושא הפוליטי, לתוך הנושא של הבחירות, וטענות היא טוענת שבשמאל רוצים שלא תיפטר לכאורה הבעיה בגלל הבחירות. ג'וס, בבקשה. לא, המילה, הכותרת פה פוליטיקה מכוערת מתאימה בדיוק לדוברת. מתאימה בדיוק לדוברת, לאישה. שעברה מפלגה, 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 אני לא יודע כמה. אלקין הייתה הרבה פחות מזועזע. תקשיב. זה דבר מדהים. כי הוא היה בקדימה, הוא היה באחורה, הוא פתאום עובר לסער, ולא הזדעזעת, מדהים. אני לא מאמין למילה, מילה של מי שנבחרה על קולותיהם, של מצביעי מרץ, מרץ, ועכשיו רוצה להתברג במפלגה המי יודע כמה שלה בליכוד. לא מאמין למילה שלה, היא לא שווה אפילו שאני אדבר עליה. לא, באמת, הפער הזה בין ההתחלה שלך עם אלקין לבין הסרידה שלך מאורלי, זה באמת מדהים. אגב, רואים את זה. קוראים לזה מודעות עצמית. תקשיב, מה שכותבים על אורלי לוי, אגב, שבעיניי אני לא מחבב אותה כל כך. גם אני לא. כל מי שעובר מכל המקומות האלה, אני לא רוצה שהוא יצלי. אני אומר את זה כל הזמן. לא רוצה שיצלי. לא מעריך את מה שהיא עשתה. ולא רוצה שבוחרי ימין יצביעו למפלגה עם אורלי לוי. זה אני אומר כללי, אבל באמת, הפער הזה בין הפורש, אתה יודע, כשמישהו פורש מהליכוד, הוא אמיץ, הוא לוחם, הוא שם את האפוד ויצא ממקדש השם. כשמישהו עוזב אותם חס וחלילה, הוא פוגע. אתה יודע, עזוב, קח רק את הציוצים היום, כנס לטוויטר, תראה, אני בטוח, אני אומר לך, מה שאומרים על אלקין לא מתקרב, לא מתקרב למה שהם עשו לעושים. 9 חודשים לאורלי לוי. 10 שניות, ההבדל שאלקין, גם כשהוא היה בימינה, הוא הסביר למה זה לא אותו דבר. גם כשהוא היה בימינה, הוא היה איש ימין. אלקין בימין? בקדימה, סליחה. וכשאורלי לוי, אורלי לוי, היא נבחרה, היא הציגה את עצמה כאשת שמאל, ממש לא נכון, כחברתית, חברתית זה של השמאל, כל מיני כותרות כאלה כדי שמצביעי המרץ יצביעו עבורה. זה ממש לא נכון, אז אוקיי, הטיעון למה זה לא אותו דבר לא תפס, לא לקח. היא צבועה. אבל לעניין רק נגיד, כל הקטע הזה של כחול לבן רצו בלי החיסונים, זה ברור שכחול לבן רצו להגיע לבחירות שרעות לנתניהו, ונתניהו רצה להגיע לבחירות שטובות לנתניהו. גם ההזדעזעות מזה היא קצת, בוא נרגיע. כל צד רוצה תמיד להגיע לבחירות בצד הנאום. אתה טוען שלכולם יש פה שיקולים פוליטיים? כן, בדיוק. אבל אתם יודעים, אם כבר דיברנו על זה עם אורלי לוי וכל הסיפור, בואו תראו לנו את הציוץ של אבישי בן חיים, הדוקטור מהערב, שמתייחס גם כן לעריקה של אלקין. והדברים יכולים להיות קשורים. יש לנו את זה, בבקשה, קונטרול, הלו, האם שומעים אותנו? בלי לראות, אני יכול להגיד מה הוא כתב. מה הוא אומר? בטח ישראל הראשונה שמצטרפת, בוודאי. כל דבר מוכיח את התיאוריה שלו, אז זה לא משנה מה באמת. תיאוריה שהכי פוגעת בנרבים הנכונים של כל מה שקורה במדינה הזאת, זה התיאוריה של אבישי בן חיים. כן, לא, אבל לא יודע, מה ששלו שלו, מה ששלו שלו. יש לנו או אין לנו? אין לנו, אז תנו לנו את יאיר לפיד, בבקשה. מי צייץ?
יאיר לפיד, חבר'ה, אני לא מצליח לקלוט את הציוץ כמסך שלי. גם אם הולכים לסגר שלישי, את בתי הספר אסור לסגור, זה לא יעיל, זה לא מחויב המציאות. קשה. זה לא נכון. הוא כיוון לדעת גדולים. מיאיר לפיד ועד הרב קניאבסקי, יש לנו תמימותים, יהודה. לגמרי. זו פעם היחידה, אני חושב, בהיסטוריה שאני מסכים, משהו יאיר לפיד אומר, והוא צודק. הדברים האלה נבדקו במדינות אחרות, חד משמעית. מערכת החינוך צריכה להישאר פתוחה. המומחה הגדול לענייני קורונה, אני מסכימה לכם מה הוא אמר על החיסונים. בכל מקרה, אני לא אוהבת את זה שבן אדם לוקח סמכות עם אפס של אחריות. לא אוהבת את הציוץ הזה, לא נכון. את רוצה שהוא יסתום את הפה, הוא של ראש האופוזיציה. לא, הוא יוצא בנחרצות כזו, שהוא יודע על מה הוא מתחיל. אולי הוא בדק אדם. אחריות ללא סמכות, הפקרות מוחלטת. אפרת מדייקת, הסיבה שיאיר לפיד עם נקודת הפתיחה הכי טובה לאופוזיציה, אוקיי? משבר קורונה אדיר, עמד במילה שלו לא ללכת עם נתניהו, היה לוחמני. היום הוא מפלגה הרביעית בגודלה, או השלישית בגודלה בישראל, היא רק העובדה שהוא לא התעסק בקורונה בכל הזמן הזה. רק להגיד, העובדה שהוא לא נעלם, העובדה שהמפלגה שלו לא נעלמה, סליחה, אפרת, העובדה שהמפלגה שלו לא נעלמה מהמפה הפוליטית, והיא חזקה על מספר דו ספרתי, 15 מנדטים ומעלה, זה הישג משמעותי. כן, אבל אי אפשר להתעלם מהרצף האמירות שלו, שאתה יודע, התנפצו מול המציאות. נכון, זה היה מביך מאוד, מביך מאוד. בינואר יגיע ארגז עם 5 חיסונים, נזכיר. בדיוק. אנחנו יוצאים לעוד הפסקונת של פרסומות, חוזרים אחר כך, נראה לכם את הציוץ של אבישי שרצינו. חזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, הבטחנו לכם את הציוץ של אבישי בן חיים, דוקטור אבישי בן חיים, בואו נראה אותו בבקשה. כפי שטענתי בתיאוריית ישראל השנייה, נסיכים מתנסים ולא מתחברים לישראל השנייה, ינטשו הליכוד. זה פשוט התבהר מעצמו, אנחנו לא פועלים על פוליטיקת הזהויות, היא מפעילה אותנו. המהלך הוא להדרת ישראל השנייה מהחיים הדמוקרטיים, בלי חירות ומקי. הליכוד הופך יותר ויותר למפלגת העם. אם נגיד את זה בשפה פשוטה, אסנת מרק לא תתערוק לגדעון סער. אוקיי? כאילו, אפשר להגיד. ואבי דיכטר? יכול להיות שכן. הוא גם לא קיבל תפקיד. נכון. לא קיבל תפקיד. רגע, ואם הוא יישאר בליכוד, אז התיאוריה כן עובדת או לא עובדת? צריך להגיד בכנות אבל... שאלה. לא, שנייה, אתה צודק במה שאתה מכוון פה. בוא, גם לישראל השנייה. יש חלק במה שקורה בליכוד, אוקיי? גם אנשים שהלכו עם נתניהו צמוד שנים לא הוערכו. זאת אומרת, הרבה מהם שהלכו קרוב, מישראל הראשונה כאילו, מהנסיכים, לא הוערכו. אז צריך להגיד את זה, גם ישראל השנייה לא קמה וחיבקה פה את ישראל הראשונה. זה לא מסתדר עם התיאוריה, אז אל תסתכל. לא, לא נכון, לא נכון. יהודה? אני חייב להגיד לך שזה אחד התיאוריות שמלוות את מדינת ישראל בשנה האחרונה, וזה מדהים. לבוא תמיד, אבל הוא שם את זה על השולחן. לא, אבל הוא שם את זה על השולחן וזה תופס. תראה, אני באמת, אבל מתפעל מאבישי בן חיים, איך מצליח להתפתל בין כל האירועים שקורים, ותמיד הוא צריך לשמור על התיאוריה שלו, זה מרשים. מצליח לשמור על התיאוריה שלו, כי אתה יודע, הוא מתאים הרבה פעמים גם למציאות לתיאוריה. יש משהו בדבריו, אין ספק, אבל אני חושבת שימים יגידו, צפויים לנו הרבה מאוד הפתעות. הוא הולך לשים פה פצצה מדי שבוע, אל תתבלבלו. אבישי בן חיים צריך להגיד, יש רק דבר אחד שמעניין אותו עכשיו, שגנץ יפרוש מפוליטיקה. כי האיש התחייב שהוא מצביע לו, והאיש לחוץ, הוא הולך להצביע למפלגה של... זה די ברור שכה. מתחת לאחוז החסים, כחול לבן. זה לא, הוא זה הבת שלו, אמר מפורש שלו. לא משנה. טוב, בסדר. ימים מעניינים, אבל תגידו את האמת, ימים מעניינים. בואו. אני פחור בוג'ודי הונה אליום כראיס אל וואפת אל ישראלי אל רסמי להיקמת אל עלקת מעל מגרב. וסלנע אל הונה עלמת רחלה תיג'ריה ישראליה מובשירה. رحلة تاريخية بكل معنى الكلمة وصلنا من شل تحويل رؤيا إلى واقع باسم رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو أود أن أعبر عن تقديره العميق لصاحب الجلالة ملك المغرب محمد السادس على قيادته الشجاعة ورؤيته بعيدة المدى טוב, מה אני אגיד לכם? זה מרגש. מאיר בן שבת, ראש המל"ל, נוסע למרוקו, מחדשים את היחסים עם מרוקו, הוא מדבר בשפת אמו, במרוקאית, מבין את השפה, מדבר עם המלך. בואנה, מה אני אגיד לכם? זה באמת אירוע שהוא איזה סוג של סגירות מעגל כאלה מרגשות. רוצה ישראל הראשונה, ישראל השנייה? השיא זה ההודעות של בכירים והשבק, שאם האיש הזה ימונה לראש השבק, הם עוזבים. אתה יודע, אם רצית כבר דיוק של ישראל הראשונה, ישראל השנייה, זה הסיפור שלו. מאיפה אתה יודע מי הבכירים האלה? אולי גם הם ישראל. תן לי לנח... אתה יודע מה, אני מוכן להתערב לך. אתה לא יודע. בלי לדע, אתה רוצה? אבל אתה היית מאמר שמאיר בן שבת, לפי התיאוריה שלך, הוא היה בכיר בשבק? נו, זה קצת כוללני ופשט...
כי זה... אז זה מה שאני אומר, זה לא זה, אתה לא יודע מי שם, אתה לא יודע מי האנשים שבאים לשם, אתה לא יכול להתאים את התיאוריה הזאת. יהודה. אני חייב לומר שבשונה מיתר הסכמי השלום שנעשו לאחרונה, שהם היו יותר בזירה הביטחונית-כלכלית, מרוקו זה סיפור רגשי. אני חושב שהוא מדבר באיזשהו מקום לנימים רגישים מאוד של הציבור בישראל, לחלקים גדולים ממנו לפחות, וזה מה שמיוחד בהסכם השלום הזה, וזה מתבטא מאוד בדברים של בן שבת. אני חייבת לשתף אתכם באיזושהי השוואה מגוחכת ששמעתי שבוע על ההסכם עם מרוקו. מישהי אמרה שזה מזכיר לה, כמו לשים על מלפפון, את המדבקת סימון תזונתי הזה, אין בו סוכר. כאילו, מה קרה פה כבר? בסדר, זה, אנחנו יודעים שהיו לנו יחסים טובים איתם. פשוט לא להאמין איך אין פה שום הכרת הטוב, וכשיש משהו טוב לומר, צריך לברך עליו לגמרי, בלי אבל ובלי כל מיני סימני שאלה. מברוק, לגמרי. קודם כל, סבא שלי היה הפטריוט של המלך, אני חושב. אהבת? כן. שאתה יודע פה. תודה רבה. בוא, סיפרתי את הבדיחה הזאת כבר אתמול, אבל אנחנו נוכל להגיד שאנחנו לפחות עבדנו אצל המלך כשנטייל במרוקו, אתה מבין? בניגוד אליכם שאין לכם מלך. הבנתי. אתם פה... לא אצל המלך, של המשיח. חייב שאלה קטנה, תגידו, אם בנימין נתניהו היה מספר בדיחה כמו שסיפר גנץ, אגב, אני לא חושב שצריך להתנפל על גנץ. מה הייתה הבדיחה? שהוא אמר, אחרי הסכם שלום עם סודן, אמרו שאולי הסודנים יחזרו לשם, מה יקרה? עכשיו, אני לא חושב שצריך להתנפל על גנץ, אני חושב שזה, וואלה, זה רק כזה... סיפר בדיחה, נו. אבל אני רק שואל, אם... מילא היה הראשון, אגב. אם היה מספר את זה, אתה יודע, איזה ביבי, אפילו לא ביבי, מישהו מקורב, מה היה קורה? אבל ביבי יש לו שורשים ספרדים, אז הוא... כן. אז יש לו פריבילגיה, כן. אוקיי, טוב, קיצור, התרגשנו? אפשר להמשיך? יאללה, בואו נמשיך. היום אנו מביאים כאן לראשונה פסק דין שניתן בבית הדין הצבאי לערעורים, בעקבות מרדף שהתנהל בשנת 2017 באזור השומרון. במקרה המדובר עטפו שוטרים אחר רכב גנוב. בפסק הדין קובע השופט נחרצות כי אסור לבצע ניגוח של רכב, הגורמת לאובדן שליטה. השופט אף מדגיש כי ההחלטה הועברה לקצין אח"ם של מחוז ש"י. אלא ששלוש שנים עברו מאז, ונראה שהפסיקה לא הופנמה במחוז ש"י של המשטרה. טוב, נתחיל איתך, ג'וש, אתה כתב לענייני משטרה. מכיר את הסיפור? מכיר את הסיפור. אבל לא את כולו, כי הפרטים, קודם כל, מח"ש עוד לא חקרה את השוטרים, למרבה הפלא. בינתיים הנערים... איך זמן לתאם גרסאות? לא. בינתיים הנערים נחקרו היום על גרימת מוות ברשלנות, כלומר, אותם נערים נחקרו היום במשטרה, על זה שהם גרמו למוות של החבר שלהם, של אוביה סנדק. תשמע, הסיפור הזה הוא מדיר שינה מעיניי, ואני לא מגזים פה. למה? לא יכול להיות... המרדף הזה היה מיותר. ההתנהלות של השוטרים בשטח, לפי שזה נראה, הייתה בניגוד לכל נוהל. אסור שמרדף כזה יסתיים במוות שילד בן 16-17. פשוט אסור, לא יכול להיות מצב. בוא גם נזכור, מה היה האיום הקיומי שצריך פה מרדף כזה של בילוש באמצע כביש נגד כיוון התנועה? הסיפור הזה חייב להתבדל. זה לא אבל פרקטיקה שעושים לעבריינים? ואני חושש שהסיפור הזה באמת לא יתברר עד תום. כי בינתיים אני רואה שהסיפור לא נחקר כמו שצריך במח"ש. אני רוצה להגיד דבר אחד, אני הזדזעתי היום מהדיווח שהארבעה נערים הם נחקרים על המתה בקלות דעת, אם אני לא טועה, גרימת מוות ברשלנות, על זה שהם לא אמרו. עכשיו בוא נניח מקרה סתם אחר, שארבעת הנערים האלה נפצעים קשה ומעולפים בשטח, אוקיי? לא יכולים לדבר. אף אחד לא בודק את האוטו? אף אחד לא בודק אם יש מישהו באוטו, אף אחד לא מסתכל, זה הרצחת, זה הנגחת וגם ירשת מה שעושים פה המשטרה. גם עשו פה דף הדיחה וגם מנסים להפיל את זה עליהם, רוצים לשפוט אותם על זריקת אבנים, תעשו את זה. אבל לא בדקו את האוטו? אני הייתי נמנע מלהגיד רצח, למרות שיש תחושות מאוד מאוד קשות. חיליתי לנגחת. לא, יש תחושות מאוד מאוד קשות, אבל מה שברור זה שהיה צריך לחקור את השוטרים, לא עכשיו, אלא ביום האירוע, לפני שיספיקו לדבר. מה שברור שאיש משטרה או מד"א צריך לבדוק את האוטו. יש פה חשש גם לשיבוש הליכי משפט, עצם באמת המהלך הזה של החקירה של הנערים. אבל מה שמדיר שינה מעיניי גדול יותר, אנחנו כל יום מעלים, כל יום, לפחות בפעמים שאני הייתי, מעלים פה על השולחן כל מיני סוגיות של אלימות משטרתית. ובואו רגע נעשה איזשהו זום אאוט, ולא נסתכל על הדברים, על אירוע אירוע. יש פה איזושהי בעיה מערכתית. והבעיה שאני מזהה שאין פה רוח מפקד, אין פה אסטרטגיה, אין פה אג'נדה, אין פה מדיניות, אין פה אכיפה אחידה, אין פה סטנדרטים אחידים, וזה למה, יותם?
אני אגיד לכם, כי שנתיים כבר אין לנו מפכ"ל. את מספרת לי. נכון, אין לנו מפכ"ל, וזו התוצאה, זה פרי הבאושים של היעדר מנכ"ל. וכשהיה מפכ"ל, כשהיה אלשיך, אז כל הדברים האלה, המילים הגדולות שלך קרו. רואה איזה בעיות היו. אני אומר ככה, אני לא יודע אם זה קשור למפכ"ל או לא קשור למפכ"ל, יש דבר אחד שאני יכול לומר לכם. אני יכול לומר לכם דבר אחד. בתשעה החודשים האחרונים עסקתי לא מעט בהבאת סיפורים שהתרחשו בחברה החרדית לתקשורת. המאפיין של כולם היה אלימות, שוטרים, חרדים. ברוב המקרים זה היה דברים שנגמרו בדם, בדמעות ודאי, וכשאנחנו רואים רק משבוע שעבר, אדם חרדי, מבוגר, שלא בדיוק בקו הנפשי, נזרק בסופו של דבר חקירה, הדברים מלמדים דבר אחד, לשוטרים, לא כולם, אבל חלקם יש בעיה בשיקול דעת. בשונה משאר הישראלים, ברק חזר מלונדון, ולא נשלח למלונית, אלא ישר הביתה. דעתכם, רבותיי. לא מדהים אותי, וזה עוד נדנוק. וזה יאללה, ראש ממשלה לשעבר, בן 80 עוד מעט, אז נשלח הביתה ולא למלונית, לא רואה בזה כזה סיפור. גם אם יחזור אדם רגיל בן 80, אוקיי? ואפשר לשלוח אותו הביתה, אז שלחו אותו הביתה, תפסיקו כבר עם ההתקטננות הזאת, כל דבר פה נהיה סיפור. לא, מה שמטריד אותי זה הוא המטיף המוסר הכי גדול, כן? הכי גדול כל היום, ממש שנלחם על ערכי המוסר פה של כולם, והוא לא נוהג, הוא אפילו לא מבין. אני בטוחה שהוא אפילו לא מבין מה לא בסדר במה שהוא עשה. שאנשים רואים אותו מטייל חופשי. בעיניי, לא יודע, אפילו למרית עין. נראה לא טוב בעיניי. מה את רוצה למרית עין? יהיה עכשיו במלון גולדן בירושלים? מי שגר בבית זכוכית שלא יזרוק אבנים, לא יודע, יחזיק באיזה שם עמוד מידה יותר משהו. הוא צבוע, זה לא מה שאנחנו צריכים להיות. יאללה. שלחו אותו. לא, צביעות. הוא לא צבוע, וזה בסדר גמור. אגב, ראש הממשלה שעבר, יש לו פריבילגיות, מותר לומר את זה. ויש שיקול דעת, אגב, למקבלי החלטות שם שדה התעופה, לשלוח אנשים הביתה. כתוב מפורש, תסתכלו בתקנון, ויש להם את הזכות. ובמקרה שלנו, אני חושב שמותר לשלוח אותו הביתה. שכנעתם אותי, חייב להגיד בעניין הזה. אני חושב שזה הגיוני, נשמע הגיוני. ראש הממשלה לשעבר, נו, מה אתם רוצים? ואולי אפשר גם לתת לו רק שנה אחת, כראש ממשלה עכשיו. מה אתה אומר, זה? ורוק את האופציה. הוא חוזר לפוליטיקה, הבנתי. ורוק את האופציה. כן, בלי כסף תאמר לי היום שברק חוזר לפוליטיקה. די הוא עזב, ורוק את... למה? כאילו, מה... אנשים שוכחים שהוא חזר, והיה עם סתיו שפיר, והיה מקום 10 וקיבל 5... לא, זה שם. האמת שלא זוכים ממש. הוא צריך לנאום אחרות. טוב, יאללה, בסדר, מצינו את העניין הזה. בואו, יאללה, קדימה. אירועי הימים האחרונים רק המחישו של הממשלה הזו, אין מנדט להמשיך ולשלוט. בנסיבות אלו, מצפוני אינו מאפשר לי להמשיך ולתמוך בממשלה הזו וגם לא להיות חברה בליכוד בהנהגתו הנוכחית. לכן, בכוונתי להשיב את המנדט שלי לליכוד ולהתפטר מחברותי בכנסת ואעשה זאת בהקדם. חבריי בליכוד, פעמים רבות נעשו ניסיונות להשתיק אותי או לקנות את נאמנותי ואף להדיח אותי מהתנועה רק כי העזתי לשאול, לבקר או לייצג את הערכים שבשמם נבחרתי. נו טוב, כן רבותיי, מישהו רוצה... אתם חושבים שיהיה לי מקום במפלגה של שר? לא, באמת אני שואל. יש עכשיו איזה 20 מקומות למלא. לא, אין לו את כולם. תלוי כמה נמוך הוא ירד. אין לו את כולם. אני מאוד הייתי שמח להיות חבר כנסת רק בשביל להיכנס לספרי ההיסטוריה. אני אוהב את שרן השכל באופן כללי, אני מתחבר להרבה מהאג'נדה שהיא מקדמת. אני קצת מאוכזב מכל המהלך הזה. יאללה, תתפטרו כמו גדעון סער, באמת, אני מעריך אותו, התפטר כמו גבר, לא נשאר להצבעה. התפטרה? מה אתה רוצה? לפני ההצבעה, אבל. שהייתה מתפטרת לפני ההצבעה. פטרים גדעון סער, מה אתם נשארות, עושות את התרגילי חניונים המביכים האלה והאנגינות. באופן כללי, אני אתחבר אליי, אני רק אומר שהולך ומתבהר שמה שהליכודניקים הבסיסיים טענו על הליכודניקים החדשים... מתבהר כנכון. ומעוגן יפה מאוד במציאות, וזה אני אומר כאחד שאוהב את שרן השכל. יפה. עוד מישהו? או שאנחנו אני מתקתק פה את האייטמים היום. אוקיי, האייטם הבא, בבקשה. רגע, רגע, לפני כן. מי צייץ? לא. עמית סגל צייץ, מפלגת העבודה הסתובבה בינינו כמו תרנגול בלי ראש בבית המטבחיים, שנע מכוח שאריות חיות של פעם, עכשיו היא באמת בלי ראש, וזה הוא מתייחס לכך שאמיר פרץ הודיע היום רשמית, שהוא לא התמודד על ראשות מפלגת העבודה. אמיר פרץ זה מביך, באמת זה מביך מה שעובר עליו בשנים האחרונות. האיש ריסק את מפלגת העבודה, שגם ככה הייתה במצב לא טוב, אבל הוא עוד נכנס אחר כך לממשלה עם נתניהו, זה פשוט מביך מה שהוא מוכן לעשות רק כדי להיות נשיא המדינה. זה אדם שזקנתו באמת מביישת את חייו של האיש הזה, שצמח באמת מישראל השנייה, שהגיע מסדרות, כי איש פשוט הגיע להיות שר ביטחון וכו'. זה מביך לראות אותו, אבל עוד לא הייתי מספיד את מפלגת העבודה,
גם עכשיו חולדאי מחפש מפלגה, גם עופר שלח הוא מחפש מפלגה, אייזנקוט מחפש מפלגה. יש פה הזדמנות לאנשים הללו להיכנס לפלטפורמה הזאת. אתה היית נכנס לעסק שפשט רגל 300 פעם ונשאר עם השם שלו? כן, אבל... תגיד לי, למה חולדאי או מישהו צריך את הטירוף הזה להיכנס לסוס מת הזה היום? בכל זאת, אנחנו כבר שומעים רינונים, זה לא ממש מגיע. הסיפור לא פרץ. מפלגת העבודה, זכותה, יש לה באמת הרבה כבוד, אבל אין תפקיד אחד ברצף של הקמת מדינת ישראל, שהיא הייתה צריכה להקים את מדינת ישראל. אבל יש שלב שבו אתה צריך להחזיר את המפתחות ולהבין שיש מי שצריך לנהל אותו, וזה המצב שאנחנו מוצאים כיום. למפלגת העבודה, הפרק שלה בהיסטוריה של דת ישראל... הרבה אנשים הקימו את מדינת ישראל, לא רק מפלגת העבודה. אוקיי, אוקיי, אבל עדיין בן גוריון עמד שם בראש. נכון. הוא יתעסק, והגיע הזמן, נגיד, כל טוב שלום, עכשיו הגיע שמישהו אחר ייקח את המפתחות וימשיך הלאה. אני לא אהבתי את הציוץ הזה, אני לא אוהבת שרוקדים על הדם, לא אוהבת השמחה לעד הזו, לא, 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 לא מתאים לו דווקא להעמיד. את לא במקצוע נכון, אפרת. יכול להיות, לא אוהבת, סלח לי, אוקיי? לא רואה שרקדתי פה לפני השידור. מה? אני, אתה יודע, יש לי תחושה שרקדת אולי קצת מוקדם מדי. אלקין חוזר? משהו שלא מאפיין את השמאל. לא מאפיין את השמאל. אתה יודע מה זה מזכיר לי? את הריקודים מחוץ לבית הלבן. כשטראמפ אמר שאוטוטו יהיה סיפוח, אתה זוכר את הריקודים האלה? אילון, בשביל שלום, בשביל שלום עם האמירויות, וסודן, ובחריין, ומרוקו, בוא, רקדת על הסיפוח, מר. ג'וש הוא לא שמאל אופייני, הוא מחייך מדי פעם. לא רק מדי פעם. קטעתי אותך באמצע דברייך? לא, אני אומרת שאל תספידו כל כך מהר. יכול להיות אם אני אמשיך את המוטיב ההזוי הזה של עמית לגבי העופות, יכול להיות שדווקא מפלגת העבודה תהיה כמו עוף החול. כן, תדע להשתמש בפלטפורמה, נכון, מותג עם חתיכת גיבנת, אבל עם פרסונות נכונות אפשר פה להחיות את העסק. אוקיי, טוב, יאללה, הפסקת פרסומות אחרונה ואנחנו חוזרים, ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תכף 10, אז בואו נתקתק. חברים, החלטתם על סגר, בסדר, אוקיי, אתם חושבים שזה מה שצריך, אין בעיה. אבל במערכת החינוך, הגנים, אל תסגרו לאנשים את הגנים, אל תסגרו את הכיתות הנמוכות, אנשים לא רוצים להישאר בבתים, רוצים להמשיך לעבוד כמה שאפשר. אני פונה אליכם, שרי ממשלת ישראל, זה הזמן, תקשיבו למה שאני אומר. מערכת החינוך חייבת להישאר פתוחה. לפני כמה חודשים הכרתי בחור שעלה לארץ מפנסילבניה לפני כמה שנים ופתח מקום קטן, מסעדה. המסעדה נפגעה קשות בקורונה ונהיינו חברים, הוא התקשר אליי. היום העליתי פוסט שקרא לאנשים לעזור לו, להזמין, לבוא, לבקר. אני רוצה להגיד לעם ישראל שאין עליכם, כמות ההזמנות, ההצעות, הרעיונות לעזרה, מעבר לכל... שבחות, תודה רבה לכם. 9 חודשים מאז תחיית משבר הקורונה, ונרשמו עשרות סיפורים שבהם הייתה אלימות, משטרה וחרדים. הסיפור הזה התגלגל לא מעט מקרים שבהם התנהגו באלימות מופרזת, מוגזמת ולא פרופורציונלית כלפי חרדים. ומה שראינו בשבוע האחרון, כאשר גם חרדי אחד נלקח מביתו ונזרק אחרי חקירה לקור הירושלמי עד שמצאו אותו ונלקח בית חולים, וגם סיפור שאתמול בצעיר חרדי, צעיר לא חרדי, על דתי, מאבד את חייו ולמד דבר אחד, שיקול דעת, שוטרים יקרים, קצת יותר שיקול דעת. ביום שישי נציין את עשרה בטבת, ועשרה בטבת, היום שבו התחילה המצור על ירושלים, שסופו בחורבן הבית. אני חושבת שזו תזכורת חשובה עם פתיחת מערכת הבחירות בימים האלה שהם רבועי שנאה ושטופי הסתה ופילוג. זו נורת עזרה בצבע אדום בוהק, כמו שאומרים היום, לאן שנאת חינם יכולה להוביל. ולכן אני יוצאת פה עם מסר שאנחנו צריכים לדעת, למרות השונות, ימין, שמאל, ביבי, לא ביבי, חרדים, חילונים, אשכנזים, מזרחים, לשמור על שיח מכבד ועל הביחד. טוב, חברים, תם הטקס, אלא אם כן מישהו עוד רוצה להגיד מילת סיום, לסגור פה את הפינה. ג'וש, דברך לאומה, תודה. אלקין, אה? אהבתם. אהבת. אהבתם. סוף עידן נתניהו, תאמין לי, זהו זה. הפעם זה סגור, בסדר. תודה ליותם זמרי. לאפרת שואה מילדסיימר, ליהודה איזיקוביץ' ולג'וש בריינר גם, תודה ג'וש אלה. ואנחנו נהיה פה בעזרה... איזה יום היום, רביעי? רביעי. יהיה פה מחר מישהו, אני לא אמין. ג'וש, אתה מחר? זמרי יהיה פה מחר. רבותיי, ב-10:30 עדן הראל עם דן אברון, כדאי לראות, ואחרינו גיל ססובר. גיל, מה העניינים? מה נשמע? מה קורה?